אוי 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 ינה השם הושיענה אוי אוי אוי. בוקר טוב לכולם, יום רביעי בשבת קודש. יום רביעי הגדול, יום רביעי הגדול, בשבת קודש. היום צריך להזכיר לכם שהיום יש בשעה 1:45 כמדומני, יש עניין שאת השעה 1/9, נכון? כן. שזה זמן של עת רצון, שמגלים לנו שזה זמן של עת רצון. ברוך השם, כל אדם שלומד תורה זה זמן של עת רצון. אנחנו לא צריכים זמנים כאלה, אבל יש זמנים שהם כן מסוגלים לעת רצון. אז אפשר לבקש בקשה בעניין הזה. מחילה. לבקש בקשה, ובעזרת השם יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יענה לנו לבקשה הזאת. אנחנו נמצאים, רבי אמיר, אנחנו בשידור, נכון? שידור חי, רבי ליאור. טוב, אז אנחנו בדיוק הזכרנו על יעקב אבינו עליו השלום, ניתן לכם איזה משהו, איזה ככה חיזוק, איזה ממתק קטן ככה להתקרב לשם. אנחנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא שם אותנו, את הגופים שלנו, את הנשמות שלנו בתוך גוף, בעולם הזה, בעולם כזה שיש בו לפעמים מציאות של חושך, ולפעמים ככה אדם, איך אומרים, רואה את האור בקצה המנהרה, לוקח איתו פנס, מתחיל להעיר. יש אנשים שלוקחים פנס כיס, יש אנשים שלוקחים פנס יותר גדול, יש כאלה לוקחים לפיד, יש כאלה נר מחפשים, ואנחנו צריכים כביכול לבקש ולחפש את הקדוש ברוך הוא בכל מיני מקומות. בשלום אוריאל פעם, אח של רבי יהושע, אמר שבעולם הזה אנחנו מבחינה של כאילו משחקים כמו מחבואים עם הקדוש ברוך הוא. כמו ילד שמשחק מחבואים עם החבר שלו ומחפש אותו, ככה יהודי צריך לחפש ולבקש את השם. השם ברוך השם שומע אותנו, אוהב אותנו, ושומע את התפילות שלנו, ובעזרת השם יתברך על ידי הדברים של פרשת השבוע אפשר ללמוד הרבה יסודות מה השם שואל מאימנו, מה השם רוצה מאיתנו, איך אפשר לגלות את הקדוש ברוך הוא. כי השם יתברך בחיים שלנו יש פה בחינה שהוא כאילו בחזקת נעלם מאיתנו. אין דבר נעלם ממך לעומת זאת ונסתר מנגד עיניך, אבל בפועל אנחנו לא רואים את השם. מה שכן אנחנו יכולים לראות זה להרגיש, מה שאנחנו כן יכולים לעשות ולראות ולהרגיש את הקדוש ברוך הוא. להרגיש את השם, כל אדם יכול להרגיש את השם ברמה חברה שסע גידר. אז נבין, נלמד מיעקב אבינו, מתורתו של אבות, כתוב גדולה תורתם של עבדי אבות יותר מתורתם של בנים, וכל שכן האבות הקדושים. אז ידוע שאפילו העבדים של אברהם ויצחק ויעקב שהיו להם, הם גם היו עובדים את השם יתברך. הם היו מחוברים לקדוש ברוך הוא בחיבור גדול ביותר. מי זה היה רבי אמיר? הרבנית. הרבנית? הרבנית. קורא תמיד הרבנית. כן? תני? מה מאמי? תודה רבה. 5? כן. טוב, אני פשוט בשידור, אז אם תוכלי רק לראות, ביי. אז באמת, חז"ל אומרים לנו על יעקב אבינו עליו השלום, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, ויפגע במקום והיה להם שם כי באה השמש וכו'. אז חז"ל אומרים כאן, שיעקב אבינו הגיע להר המוריה, הוא יצא מבאר שבע, יצא מבאר הנשמות, ממקום הכי קדוש, והלך לאן? הלך לחרן. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, לחרון אפו של הקדוש ברוך הוא כביכול, ושם כתוב שבדרך שהוא הלך לחרן, אז הוא עבר דרך הר המוריה, אז כתוב שכי באה השמש, מה הכוונה? שהשמש שקעה, ואז יעקב אבינו אמר, אני חייב להניח את הראש לישון. ידוע שיעקב אבינו 63 שנה שהיה בבית של יצחק אבינו עליו השלום של אביו, הוא לא ישן, ואחרי זה שעשיו רדף אחריו עוד י"ד שנה הוא לא ישן, אז כתוב כאן הוא ישן, וכתוב שיעקב אבינו עליו השלום לעולם לא היה לו טעם של שינה בכלל. כשאדם הולך לישון זה 1/60 ממיטה, ויעקב אבינו לא טעם בכלל את זה. ויעקב אבינו היה קדוש עליון, והיה אמת, והיה קדוש, והיה לו תורה וקדושה גדולה ביותר. וכתוב על יעקב אבינו עליו השלום שהוא הגיע לשם, להר המוריה, אז כתוב שם ויקח את האבן אשר שם מרעשותיו. אז כתוב שבהתחלה כתוב שהוא לקח אבנים, שם התורה מספרת לנו שהוא לקח אבנים ועשה מרזב מסביב ראשו, ואז כתוב שהמסילת ישרים מביא את זה, שכל אחד אמר רבי יצחק, זה מדרש אומר, המסילת ישרים מביא את זה, כל אבן אחת אמרה עליי יניח צדיק את ראשה. האבנים רצו לעשות את רצון הצדיק, הם התבטלו לרצון הצדיק, גם הדברים הגשמיים, ושכתוב שיעקב קם בבוקר, אז כתוב והנה לקח את האבן אשר שם מרעשותיו, שכולם התקבצו להיות אבן אחת. יעקב אבינו גרם לחיבור של כל האבנים הגשמיים האלה, ולקח אותם והעלה אותם כביכול השורש שלהם.
מה הכוונה בדברים הללו? יעקב אבינו חולם חלום, כתוב בחלום שהוא חולם, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. מה יעקב אבינו? מה זה החלום הזה? מה זה סולם מוצב ארצה? אומר הרב, אומר אדמו"ר מסרון עם חידוש עצום. הוא אומר, אדם צריך בעולם הזה אומנם לחיות וליהנות מהדברים שיש לנו פה. יש לנו כאן, ברוך השם, הרבה דברים שאפשר ליהנות מהם. אדם, יש אנשים שאוהבים נוף, יש אנשים שאוהבים לקרוא ספרים, יש אנשים שאוהבים לראות כל מיני דברים, ככה שמשמח אותם, יש אנשים שאוהבים כל מיני סוגים של מאכלים, יש אנשים שאוהבים להחליף את הרכבים שלהם אחת לשנה, יש אנשים שאוהבים לקנות בגדים בכל מיני מקומות, וזה משמח אותם וזה נותן להם שמחה בלב, כל דבר שהוא חדש, זה משמח את האדם. מלמד אותנו אדמו"ר מסלון עם יסוד עצום, שהאדם צריך מהעניינים הגשמיים שהוא, הקדוש ברוך הוא שם את האדם בעולם הזה, לקחת אותם ולהעלות אותם לקדוש ברוך הוא. איך אפשר רבי אמיר להעלות את הדברים? כל דבר שאתה קונה, אתה אומר, אני קונה בשביל לעבוד השם. אני קונה בית חדש בשביל לעשות מעשה, לעשות גג, לעשות מעקה. אני עכשיו קונה איזה חולצה בשביל שיהיה לכבוד שבת. אני קונה תפילין חדשות בשביל שמה זה לי וענווהו, להתפאר בזה. כל דבר שאני עושה, אני עושה אותם ומעלה אותם. אני לא קונה את זה כביכול בשבילי, אני קונה את זה, אני קונה חולצה חדשה שלא יגידו לי, תראה את המסכן הזה, איך הוא לבוש, עם גנים מרופטים, עם כתמים בבגדים, תראה איזה נעליים מרופטות יש לו. בדרך כלל אנשים שיש להם נעליים אומרים שהנעליים זה עיקר האדם. האדם שהולך עם נעליים קרועות, גלויות, זה לא נעים כל כך. אדם שעושה דבר גשמי, צורך גשמי לגוף שלו, הוא צריך לעשות את הדבר הזה מושלם בצורה הטובה ביותר, ועם הדברים האלה שהוא עושה אותם, הוא גם, יש לו איזה סוג מסוים, מציאות מסוימת שהוא עובד את השם בדבר הזה. הוא מחבר, הוא מקשר את הכל לקדוש ברוך הוא. תמיד אדם ידע, שיוויתי השם לנגדי תמיד. בכל דבר שיש לך בחיים, תחבר את השם יתברך, שיוויתי השם נגדי תמיד. לכן זה אבות הקדושים. מאיפה הראיה הגדולה? אומר האדמו"ר מסרונים, הוא אומר שיעקב, אברהם אבינו עליו השלום, אבינו אברהם, הוא היה בחינת של מצוות עשה, כנגד מצוות עשה. זה חסד, עשה זה חסד. ויש לנו מצוות בתורה שהן לא תעשה, שזה דין, שאם אתה לא עושה, אומרים לך, אתה מקבל ככה, מכה כזאת, מכה כזאת, לא תחלל שבת, לא תבע ראש בכל משמעותיכם יום השבת, כל דבר שלא, לא, זה דין. נכון, אדם חוזר בתשובה, רבי אמיר, אומרים לו כל דבר, אסור זה, אסור זה, אסור זה, אומר, עזוב אותי, מה אני צריך את התשובה? עזוב אותי, תן לי להישאר בים, להישאר בכיופים, בעניינים. לא תעשה זה דין, זה יצחק אבינו שהיה בחינה של דין. ויש לנו עניינים של רשות גם. יש לנו מצוות לא תעשה, מצוות עשה, ומעניינים של רשות. מי זה עניינים של רשות? זה כנגד יעקב אבינו, שהוא לקח את כל העניינים של הרשות והפך אותם רבי אמיר לקרבה לקדוש ברוך הוא. וזו המעלה הגדולה ביותר, שהאדם גם לומד תורה, וגם הופך את הדברים שהוא מתעסק בהם בחיי היום-יום, גם לרצון השם. ואז שהוא אחרי 120 שנה עולה לשמיים, הוא רואה את החבר שלו בבית דין של מעלה, אומר לו, אחי היקר, מה שלומך? איך הגעת לפה? אמר לו, מה איך הגעתי לפה? איך אתה הגעת לפה? הגענו בטיסה, ונו, מה אמרו לך בשמיים? אומר לו, תשאל, בשמיים אמרו לי שכל המצוות שעשיתי, כל התורה שלמדתי, וכל החסדים שעשיתי, וכל הספרים שקראתי, וכל הכיופים שהייתי בבתי מלון, והייתי בצימרים, והייתי בים, בחוף הים, ונהניתי כאן, ונהניתי שם, הכל נהפך להיות ריכוז אחד, ונהיה תורה שלמה מזה. אומר לו, ומה איתך, אחי היקר, ידידי היקר? אומר לו, אל תשאל מה עברתי, חשבו לי רק את הימים שלמדתי תורה, רק את הזמנים שהגעתי בתורה, אבל כל מה שהייתי בים ובחום וזה לא חישבו לי. אמר לו, כן, ריקה, זה בגלל שלא העלית את זה לקדוש ברוך הוא. אתה עושה משהו, אתה אוכל עכשיו שווארמה, טעימה, זה פלאפל טעים. אתה אומר, ריבונו של עולם, רק מכוון במחשבה, ריבונו של עולם, שיהיה לי כוח בפלאפל הזה לעבוד את השם. אני הולך לים, עכשיו מטבח בשביל מה? שאחרי שאני אחזור מהים אני אשב ולמד תורה, יהיה לי יותר חשק. אני הולך לבית מלון, בשביל מה? בשביל שהבית מלון הזה ייתן לי חשק יותר ללמוד תורה. אבל רבי ישעיהו אומר, לפעמים אדם הולך לבית מלון, הוא צריך חופשה על החופש שהוא לקח, כאילו, אתה מבין? אדם צריך לחבר את כל הדברים לקדוש ברוך הוא, לעשות אותם קשר ישיר עם השם, לשמוח תמיד, להיות בשמחה, ובעזרת השם נזכה לכל הטוב. אמן. אנחנו נמצאים בגמרא, בדף מ', אנחנו בלימוד של הגמרא שלנו, זה לא רק לימוד גמרא, אנחנו גם בלימוד נכנסים לעוד עניינים, ועוד פרטים, ועוד דברים של ענייני דיומא, ועניינים של החיים של האדם, כל מיני דברים שהאדם חווה בחיים ועובר אותם, ואם אדם חכם עיניו בראשו, רואה שבעצם מהגמרא אתה יכול להסתעף לעוד דברים ולהיכנס לעוד עניינים. למה, רבי אמיר? כי 70 פנים לתורה. התורה היא לא רק ללמוד שטחי ולהבין מה שכתוב כמו תוכי, אלא אנחנו מתרכזים בעוד דברים ובעוד עניינים ונזכה בעזרת השם לכל הטוב. הגמרא אומרת לנו שבנימין ראיה. מי זה בנימין ראיה? מסתם שהוא היה תנא. קראו לו בנימין ראיה. מה זה בנימין ראיה? בנימין הרועה.
הוא היה כנראה רועה צאן, כמו דוד המלך שהיה רועה צאן, כמו משה רבנו שנקרא רעיה מימנה, וזה מין מושג כזה, זה מין לתת לנו משהו כזה קצת על התואר של בנימין. בנימין רעיה כרך רפתה, הוא לקח לחם, כן? והוא בא לברך ברכת המזון, אכל לחם כנראה, וירך עליו המוציא מסתמה, כי ראינו לפני כן בגמרא שיש כל מיני לשונות של ברכה ראשונה לפני פת, וירך עליו המוציא, ובסיום הברכה, אחרי שהוא סיים לאכול, הוא רוצה לברך ברכת המזון. אז מה אומרת לנו התורה? מה עשה בנימין רעיה? הוא בירך בריך מראה דאי פיתה. זה מה שהוא אמר רבי אמיר. בריך רחמנה, ברוך הקדוש ברוך הוא, הוא אמר את זה בלשון ארמית, של הפיתה הזאת, של הלחם הזה. זה מה שהוא אמר בברכת המזון. אומרת הגמרא, מה רב יצא? רב האמורה אומר שאם בנימין רעיה בירך ככה ברכת המזון, הוא יצא. וזה קושיה גדולה. מה אנחנו יודעים שהיום יש לנו ברכת המזון רבי אמיר דאורייתא. למה? כתוב, ואכלת ושבעת ובירכת. לא אכלת ושבעת וברכת. יש כאלה אנשים שעושים, יושבים בסעודה של כמה אנשים, ואחד אומר, אני ממהר, בסוף ההוא מסכן מוצא את עצמו לבד, ואין לו בכלל זימון. אז אומרים לו, אל תעשה ויברח, אלא ישבת איתנו בסעודה, תעשה איתנו זימון, אנחנו מזמנים, אנחנו מכבדים את הקדוש ברוך הוא, אכלנו מהלחם של השם, בוא נברך. ואז אנחנו אומרים בברכה, בברכת המזון, נכון? עושים את הסדר של ברכת המזון. אז לא אומרים לו, ואכלת ושבעת וברכת, אלא אכלת ושבעת ובירכת. אז מהתורה יש לנו 3 ברכות רבי אמיר, קהל קדוש, שהם דאורייתא. ויש אחת שתקנו אותה על הרוגי ביתר. הרוגי ביתר היו יהודים קדושים שחיו שם והרגו אותם ודמם נשפך עד לירושלים, והיה שם דברים קשים ביותר. אז נתקנה, הטוב והמטיב, זה סוג של ברכה רביעית של ברכת המזון, שאנחנו מברכים אותה על כנגד, כביכול, לכבוד הרוגי ביתר. בסדר? עכשיו, אז אומרת הגמרא, הרב אמר שהוא יצא, וזה לא מובן. למה הרב אומר שאם האדם אמר בריך רחמנה שעל פיתה, הוא יצא בברכת המזון? זה הברכת המזון שיש לו, בריך רחמנה דאי פיתה? לא מובן. ואומרת הגמרא, עוד דבר, ואמר רב, כל ברכה, ואמר רב, כל ברכה שאין בהזכרת השם. כמה רב, איפה אנחנו? אמר רב יצא, ואמר רב, כל ברכה שאין בהזכרת השם, אין ברכה, אם הוא לא הזכיר שם י' כ' ו' כ', זה אדון וכולי, אז הוא לא יצא לידי חובה. ואמר בריך רחמנה מראה דאי פיתה, אומרת הגמרא, שהוא אמר, הנה הוא אמר, בריך רחמנה, למה אתה אומר שהוא לא מזכיר את שם השם? הוא אמר, שאמר, ככה כאילו הגמרא עונה לדעת רב, שאמר רב בריך רחמנה דאי פיתה, שבנימין רעיה אמר, הוא הזכיר שם השם, אמר כאילו בריך רחמנה, מה זה לא שם השם? אומרת הגמרא, והיה בעניין 3 ברכות. יש פה 3 ברכות בברכת המזון. מצד אחד הוא אומר, איפה שאתה לא מזכיר את שם השם, הוא לא יוצא ידי חובה. רגע, עד לכאן הבנת רבי אמיר? הבנתי, כן. מה זה והיה בעניין 3 ברכות? זה קושיה או תירוץ? איפה? בעניין קושיה, נכון? איך אתה אומר לי שהוא יצא? כן. 3 ברכות בברכת המזון. נכון. אומרת הגמרא, מה יצא דקאמר רב? מה הוא יצא? למה יצא? זה ברכה ראשונה. יצא ידי ברכה ראשונה, אמרנו 3 ברכות בברכת המזון, יצא לידי ברכה ראשונה. אומרת הגמרא, מה יקרה משמען? מה בא להשמיע לנו כאן כל הסוגיה של בנימין רעיה ומה שרב אמר וכולי? המשמען דף על גב דמה בלשון חול, יצא. כשאדם אמר את זה בלשון של מה? בריך רחמנה דאי פיתה, יצא לידי חובה. בסדר? אומרת הגמרא תנינא, ואלו נאמרים בכל לשון. יש לנו משהו שנקרא כל מיני פרשיות בתורה שהן חשובות מאוד, שהן עיקריות ויסודיות מאוד. מה זה? פרשת סוטה, פרשת סטתה תחת בעלה, וידוי מעשר, אדם שמביא מעשר, אדם שמביא את הוידוי, הרי אדם שהלך יראה עד השדה וראה תאנה שביחר, רימון שביחר, זית שביחר, לוקח שם חוט של גמי עליו, חוט אדום, ואומר הרי לביקורים, ובזמן הביקורים מעלה אותם לכהן, והכהן לוקח אותם ועושה את הוידוי מעשרות, וכביכול יש מין איזה סוג של כפרה בזה שאדם ויתר על הפירות הראשונים שהיו לו בשדה, כמו שנאמר בפרשת כי תבוא, ובזה מראה שאת אהבתו לקדוש ברוך הוא, שהנה אין לי תאווה, לא תאוותן, כן? אמרנו גם פעם, אחד השיעורים, הזכרנו מה זה תענית הרעבד. תענית הרעבד זה שאתה אוכל עכשיו, אתה רעב רבי אמיר, ואני מביא לך עכשיו איזה צלחת עם בשר וצ'יפס וסלט וזה, ואתה אוכל חתיכה מהסטייק, קצת מהסלט, וככה, אתה יודע, מנסה להחיות את הגוף קצת מהאוכל, ולקראת ככה אמצע התענוג שלך, של האכילה, שאתה כולך בהתלהבות והתפעלות מהאוכל, אתה עוזב את הצלחת, מניח ידך מהצלחת, ואומר, זהו, אני לא אוכל יותר. זה נקרא סוג של תענית. אתה מעלה את עצמך, אתה טעמת מצד אחד מהאוכל, אבל מצד שני אתה גם לא נכנסת לקטע של רעבתנות.
יותר מדי, יתר על המידה. אבל לעומת זאת כתוב שאדם לעתיד לבוא יגיע לעולם הבא, יגידו לו, היה לך ירקן ליד הבית, היה לו פירות כל כך יפים, אתה כל פעם התקמצנת, לכבוד שבת קודש, היית קונה איזה פרי יפה, איזה פרי טעים, לא, ריבונו של עולם, רציתי לעשות תענית. מה תענית, אחי היקר? תענית בשבת קודש? אתה רוצה לעשות תענית על התענית? שבת לעונג ניתנה, לא לצער. אדם הביא לך, הקדוש ברוך הוא, פרי יפה, תברך על הפרי, תהנה מהפרי, תאכל את הפרי. השם לא רוצה שנהיה כביכול כל יום בתעניות וסיגופים, הוא לא צריך את זה. אבל מתי שכן אפשר לעשות ממציאות של תענית ולטענות על משהו, ברגע שבא לך סוג של תענוג ואתה מתלהב מהדבר הזה, אתה בבעיה. אבל אם אתה עושה את זה בשביל לקיים את הגוף שלך, אתה אוכל עכשיו שווארמה. אבל וואלה, השם, לא מתאים לי שווארמה אחת של לאפה ככה עם חרדל וקטשופ וזה, אני רוצה עוד אחת. אתה נכנס פה לעניין של תענוג. חז"ל הזה אומרים, נרגן מפריד אלוף. כל דבר גשמי שאתה נדבק בו יותר מדי ומתחבר לדבר הגשמי הזה, זה נקרא נרגן מפריד אלוף. אתה נפרד מהקדוש ברוך הוא, אלופו של עולם. כל דבר גשמי שאתה מתעמת, נכנס איתו יותר מדי ונצמד אליו ונדבק בו, אתה מאבד את החלק הרוחני שיש בדבר הזה. בכל דבר יש דבר רוחני. גם בנשמות, גם בדברים, באוכל, אמרנו, הסברנו את זה. גם באוכל הנשמות נמצאים. הבירור ניצוצות, הקדושה. אבל ברגע שאתה נכנס לתיאטה של תאווה, אתה מאבד את החלק הרוחני של אותו דבר. וחז"ל אומרים לנו כאן, וידוי מעשר, קריאת שמע ותפילה וברכת המזון, אפשר להגיד את זה גם בלשון אחר, בכל לשון, בערבית, בצ'רקסית, בספרדית, ככה אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, הצטריך סקת החמינה, אני מילי דאמרה בלשון חול, כי איכי דתקנו רבנן בלשון קודש. אבל לא אמרה בלשון חול, כי איכי דתקנו רבנן בלשון קודש, אמה לא, כמה שמלן שמה? מה בא להשמיע לנו רבי אמיר כאן? שאפילו שניהל בארמית ברכת המזון, יצא לידי חובה. ממשיכה הגמרא ואומרת, גופה אמר רב כל ברכה שאין בהזכרת השם אינה ברכה. אם האדם לא הזכיר שם השם, ברוך אתה השם, י' כו' כ', בברכה, נגיד לקח עכשיו כוס של מים, ברך ברוך אתה אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בדברו. לא תזכיר שם השם, זה לא נקרא ברכה. שם השם הוא מטביע את הברכה, הוא הכוח של הברכה. אז רב אמר כל ברכה שאין בהזכרת השם אינה ברכה, ורבי יוחנן אמר כל ברכה שאין במלכות אינה ברכה. זאת אומרת, לפי רבי יוחנן, אם אמרתי ברוך אתה השם, מלך העולם, לא מלך העולם, ברוך אתה השם, שהכל נהיה בדברו. לא אמרתי מלך העולם. מלך העולם זה מלכות. אז דיברתי לפי רבי יוחנן, אם אמרתי כל ברכה שאין במלכות אינה ברכה. זאת אומרת שלפי רבי יוחנן, כן, דווקא שאין במלכות, ולפי רב דווקא שאין הזכרת השם. אמר אביי כבתי דרב מסתברא, שדווקא שאין הזכרת השם אינה ברכה. דתניא לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי. ככה אומרת התורה בפרשת כי תבוא. זה בעניין בווידוי מעשרות של הביקורים. לא עברתי מצוותיך ולא שכחתי, לא עברתי מלברכך. ולא שכחתי להזכיר שמך עליו. בסדר? כן. ואילו מלכות לא קטני, מלכות לא דיברנו עליה, לא כתוב פה מלכות, כתוב לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי, לא עברתי מלברכך ולא שכחתי להזכיר שמך עליו, ככה הגמרא דרשה. ואילו מלכות, כמו שרבי יוחנן אמר, שכל ברכה שאין במלכות אינה ברכה, לא שנינו. ורבי יוחנן תני ולא שכחתי להזכיר שמך ומלכותך עליו. כאילו גם רבי יוחנן מסתדר עם הפסוק הזה. זה יוצא שגם לפי רבי יוחנן וגם לפי רב, זה גם הלכה למעשה, אתה לא יכול לברך היום, להגיד אני היום מברך ברכה, לפי מה שלמדתי בגמרא, ברוך אתה שהכל נהיה בדברו, או ברוך אתה השם שהכל נהיה בדברו, או להגיד ברוך אתה מלך העולם שהכל נהיה בדברו. להלכה אתה צריך לתפוס את הכל, להגיד ברוך אתה השם, להכניס את שם השם, אלוקינו מלך העולם, מלכות, כן? ואז גם אתה תופס את רבים, דגים, בשר, כל הדברים של היום הם מברכים עליהם שהכל נהיה בדברו, כן? והדבר השם גדול מן הארץ אומר שהכל נהיה בדברו. מה זה בדברו? בדברו של הקדוש ברוך הוא. כשאתה מברך שהכל נהיה בדברו, אתה מברך את הקדוש ברוך הוא. אתה אומר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שהכל הכל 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 הכל. מה זה שהכל ראשי תיבות? כהנים, לוויים. כהנים ולוויים זה שהכל נהיה בדברו. בדברך שמיים נעשו. הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם הזה, הכל נעשה בדיבור, חזקה ביותר. בדיבור. בדיבור. והקדוש ברוך הוא נתן לך רבי ליאור
את הכלי שיצר עולם. הוא ברא את העולם בדיבור ונתן לך את היכולת לדבר. זאת אומרת שאדם בדיבור שלו יכול לבנות כמה לעצמו. לעצמו. זה גם איזה כוח זה דיבור, לפעמים אנשים אומרים על עצמם. אבל גם כמו שהם יכולים לבנות, הם יכולים גם להרוס. שמעתי פעם אחת, אשתי סיפרה לי שהיה בגאה, אז היה איזה מישהו שהיה לו מסעדה, אז השם שלה היה, במסעדה, השתגע בגאה. מה כבר עלה? אחרי איזה שבועיים שלוש, הבן אדם השתגע. כאילו, הפה שלך, הפה שאתה, הפה שעשה הוא הפה שהתיר. הכוח של הפה של האדם זה שומר פיו ולשומר שומר מצרות נפשו. אתה רוצה להינצל מצרות ובעיות? שמור את הפה שלך. לפעמים אתה יודע, אתה רואה שאתה מתחיל את הבוקר שלך יפה והכל דופק כמו שצריך, כמו שעון, אתה מתפלל בזמן, האישה מתייחסת אליך יפה, הילדים שומעים בקולך, היום שלך מתחיל להיות מבורך עד הצהריים. פתאום, שעת הצהריים הגיע, התחלת לדבר על ההוא, לדבר על זה, הגיע 6-7, אתה להרגיש קצת ירידה, אמרת, זה ככה, הצהרי יפה לא כך, מרגישים את זה לפעמים. כן, הכוח של הפה זה כוח גדול ביותר. אומרת הגמרא, אומר שכל מדברו, על החלב, על הביצים, על הגבינה אומר שהכל, על הפת שאפשה, התייבשה ועל היין שקרים, ועל התבשיל שעבר צורתו אומר שהכל, על המלח ועל הזמית ועל הקמין והפטריות אומר שהכל. אומרת הגמרא, לממרא דקמין ופטריות לאו גידולי קרקע נינו? למה מברכים על קמין ופטריות? קמין זה גם סוג של פטריות, למה מברכים עליהם שהכל נהיה מדברו? והתניא נודר מפירות הארץ, אדם שנדר מפירות הארץ שמברכים עליהם בורא פרי אדמה, אסור בפירות הארץ, מותר בקמין ופטריות, נכון? איך אתה אומר לי שקמין ופטריות הם לא גידולי קרקע? והתניא נודר מפירות הארץ, אסור בפירות הארץ, מותר בקמין פטריות, ואם אמר כל גידולי קרקע עליי, אסור אף בקמין ופטריות. רגע, שנייה, תעצור רגע, פה הוא אומר, מי שהיו לפניו מינין הרבה. כן. זאת אומרת, מה זה מינין הרבה? צלחת נגיד. בצלחת יש לו אורז, יש לו תירס, יש לו שניצל, יש לו אפונה. הוא אומר, אם יש ביניהם מין משבעה, אנשים צופים, רואים אותם? בוודאי, הרב, יש לך קרוב לכמה צופים. מה, מיליון אחי? 20 מיליון הרב. וואו, 20 מיליון, יהי רצון שבעזרת השם יהיה השיעור הזה, באמת ישמעו אותו ויבינו. לפעמים, אתה יודע, לפעמים רבי אמיר, אדם חושב שהוא לומד גמרא, אז כאילו, מה עכשיו האותיות שחורות האלה? מה הכל פוסים את זה? לפעמים הגמרא... בוא תראה לנו את הגמרא, רבי ליאור, הנה, בואו נראה את הגמרא, חברים. תראו את הגמרא, אנחנו פה. הנה הגמרא. הנה, אנחנו במשנה פה. אתם רואים, ועל דבר שאין גידולו מן הארץ, אומר שהכל נהיה מדברו. ועל החומץ וכו', והנה הגענו לכאן, כמאים ופטריות. בסדר? תראו שאנחנו לא ממציאים או אומרים משהו, זה... בסדר, רבי יניב? בסדר? בסדר, גמור. ואיפה שושנה? לא צופה אמרנו שושנה? שושנה היא צופה בדרך כלל גם כן. בשעות האלה בטח עובד. שושנה, תברך את שושנה, שושנה אישה יקרה מאוד. שושנה ויצמן, בת גיטה. אני מברך אותה ויתן לה נחת מהילדים. אמן. ושמחה בלב, אמן. ובריאות בגוף. אמן, אמן, לא רק מהילדים, נחת גם מהנכדים. חלה ברכות בבית תהילים אורתי זמירה בת רחל, הקדוש ברוך הוא ישמח אותה, ייתן לה ישועה גדולה בכל כל, בריאות איתנה. אמן. ואבא של אמיר, ואמא של אמיר, ואבא של מיכאל, ואמא של מיכאל, וכל ההורים והצדיקים שלכם, וכל הצופים היקרים, ייתן לכם הקדוש ברוך הוא משאלת לבכם לטובה ולברכה, בזכות הלימוד תורה הקדושה. שנזכה להידבק בשם כל חיינו בעזרת השם. אתם יודעים מה זה אדם שנדבק בשם יתברך, איזה דבר עצוב זה, וואי, אחרי 120 שנה, כאילו אין לו חידוש, רבי אמיר, הוא בא לעולם הבא, אף אחד לא יכול להפחיד אותו, כאילו, הוא היה עם השם תמיד, אתה מבין? אבל אדם שהוא נפרד מהשם בכל החיים שלו, אז הכל נראה לו חדש, וואי, לאן הגעתי, וואי, איפה אני נמצא, מה זה? אבל אדם שהוא נמצא בעולם הזה דבוק בשם, אז גם בעולם הבא, ולכו מיכאל אחד, רבי אמיר, גם בעולם הבא הוא נמצא עם השם. אז אין לו חידוש גדול, אתה מבין? הוא עדיין עם השם, הוא היה עם השם, הוא נשאר עם השם. ממשיכה הגמרא ואומרת לנו רבנן על דבר שמידו מן הארץ גאון בשר בהמות וחיות ועופות דגים אומר שכל נהיה מדברו. על החלב ועל הביצים ועל הגבינה אומר שהכל נהיה מדברו. על הפת שאפשר ועל היין שהקרים ועל התבשיל שעבר צורתו אומר שהכל. על המלח ועל הזמית ועל קמין ופטריות אומר שהכל. אומרת הגמרא על קמין ופטריות אומר שהכל? לממה קמין ופטריות לאו גידולי קרקע נינו? מה זה לא מהאדמה? למה אתה אומר שהכל? זה לא ביצים או תרנגולת או משהו? והתניא נודר מפירות הארץ, אסור בפירות הארץ, מותר בקמין ופטריות. ואם אמר כל גידולי קרקע עליי, אסור בקמין ופטריות, משמע שאתה רואה שזה גידולי קרקע, זה לא שהכל. אמר אביי, אמיר ברב ומערה,
באמת הם מתרבים מהארץ, מינקה לא ינקי מהרע, אבל לינוק הם לא יונקים מהארץ. שים לב, כמין ופטריות לא יונקים מהאדמה. זה חידוש עצום. היינו חושבים שכל דבר שהוא גודל על שיח או על משהו שקשור לקרקע, הוא יונק מהקרקע. אבל אומרת הגמרא, מינקי לא ינקי מהערה. ועל דבר שאין גידול מן הארץ, קטני. קטני על דבר שאין יונק מן הארץ. אתה רואה איזה יופי? אומרת הגמרא, ועל הנובלות. מה זה נובלות, רבי אמיר היקר? נובלות זה תמרים, נכון? תראה מה זה בזה, מפרש בגמרא. בוא נראה מה זה נובלות. רש"י אומר מפרש בגמרא. ועל הנובלות, מהי נובלות? רבי זרע ורבי הילה, אחד אמר בוש לקמרא, תמרים מפושלים, ואחד אמר, בוש לקמרא, מה זה בוש לקמרא? סתכל בהגאות שם רבי אמיר. איפה? בוש לקמרא, סתכל בשוטנשטיין שם, מה זה בוש לקמרא? קמרי, רש"י בטוח אומר, לא? הנה רש"י אומר, בוש לקמרי כמו סירופי חמה שבשלם בשרפם החום ואפשו. הנה, אתה רואה, ורש"י אומר, ותמרים הם, כמר החום, כמו מחמר בשרה, כמו הבשר נהיה חם. אתה יודע, פעם הם לא היה להם, הם היו מבשלים גם עם החמה. יש בישול חמה, יש סוג של בישול עם השמש. אז עכשיו, הבוש לקמרי זה תמרים של שרופים שהשמש בישלה אותם. בסדר? זה נקרא נובלות. מהי נובלות? רבי זרע ורבי הילה, שתי מוראים, אחד אמר בוש לקמרא ואחד אמר תמרא דזיקה. מה זה תמרא דזיקה? שהרוח הנשיר אותה מהעץ ונפלו על האדמה. לפעמים אתה עובר ליד עץ דקל, נכון רבי אמיר? כן. ונופל לך זה. אני לפני איזה חודשיים, חבר עשה איתי איזה חסד מסוים, ואז היה לי באיזה דבר מסוים שהייתי צריך, והדבר הזה שהוא הביא לי, לא משנה מה זה, הוא היה נמצא באיזה בניין רבי אמיר, באזור י"ב, והבחור שהיה בבניין, הוא היה בקומה תשיעית. עכשיו אני למטה מחכה לו ואני צועק לו, אחי, זרוק לי את זה. רבי אמיר, אתה יודע מה הוא עשה? שיהיה בריא, הוא זרק לי את השקית שהייתי צריך, על עץ תמר, רבי אמיר, גודל של 15 מטר, רבי אמיר. חבר'ה, 15 מטר. עכשיו אני בדמיון שלי, ברצון שלי כבר, לקבל את הדבר, אשתי מחכה לי ברכב, ואני אומר לה, חכי רגע פני, חכי, אני עולה לתמר. אמרתי, אני חייב לעלות כמו נינג'ה לתמר, ואני רואה 15 מטר, אמרתי, ליאור, אתה לא מעיז. אם אתה עולה על התמר, אתה בא בטרח על הרצפה, ואתה חבל לך על הזמן, אתה עוד פעם שובר את הרגליים, כמו ששברת בילדות. עוד פעם שתי רגליים, עוד פעם גבס, עוד פעם נקל באמצע, וזה, עזוב אותך, צא מזה. מה אני עושה רבי אמיר? מתקשר לדורון נובלות, מביא דורון עם המנוף, מנסה לתת לו מכות, דורון כהן, מנסה לתת מכות לתמר, לעץ, לא מצליח. תראה מה זה רבי אמיר, שהקדוש ברוך הוא רוצה לעזור ליהודי. אני מחפש עד הצהריים איזה מישהו שיעזור לי להביא את השקית שאני צריך, שהיא חשובה לי כל כך, מהעץ תמר, גובה של 15 מטר. אני מתקשר לוועד בית אצלי בבניין. אני אומר לה, תגיד לי, ריקי, גברת ריקי, יש לך טלפון של הגנן? אולי עם המסמרה, אולי עם איזה טלסקופ כזה ארוך, ימשוך לי. אז היא אומרת לי, כן, אני אביא לך. אני מתקשר אליו, אני אומר לו, אחי, מה נשמע? מה שלומך? הוא אומר לי, בסדר, וזה. אמרתי לו, תגיד לי, אתה יכול לבוא לעזור לי? וזה, אני אומר, איזה לעזור לך? מה קרה? עץ תמר, 15 מטר, נתקע לי משהו בתורן למעלה. הוא אומר לי, אני יכול לעזור לך? מה, הטלסקופ שלי זה 20 מטר? זה משהו בקטנה, מסור וזה. אתה צריך את המנוף של החברת חשמל, שאתה עם הזרוע, שאתה עולה עם הסל וכזה. עכשיו אמרתי, וואו, עכשיו הוא יעלה אותי, וזה, תדע, לא ייפול שם, וזה, לא צריך להוריד אותי, וזה, מה עם המשפחה, מה עם הילדים. קיצור, רבי אמיר, אני מתקשר על האדם. אני אומר לו, אחי יקר, ככה וככה קרה. חבר, שלח לי, זה דבר מסוים, אני צריך אותו, זה דבר חשוב לי ביותר. מה עושים? הוא אומר לי, איפה אתה נמצא? אמרתי לו בי"ב, הוא אומר לי, בשעה 3 אני מגיע אליך. אמרתי, בוא, הבן אדם יגזור אותי עכשיו, איזה 300-400 שקל עכשיו, כי הוא משלם לו וזה, מה אני עושה? אמרתי משמיים, מה שיהיה, אני מוכן לשלם, העיקר שיביא לי, זה היה מסמך חשוב מאוד שהייתי צריך אותו. הקיצר, הבן אדם בא עם המנוף, רבי אמיר, ישב על הרשת, אולי איזה חצי שעה הוא מחפש את הדבר הזה, כי זה נפל בין התמרים למטה, אתה עץ תמר, הוא מלא זרועות, יש לו תמרים וזה, מלא חלקים, זה לא אחד קטן, יש בו מלא דברים. יש לו את האלפי דקל, את האלפים, את הקטנים, את הקורה, את הזה, הקיצור, תמרים, בתוך התמרים מלא זרועות כאלו, הקיצר עץ. סובח חבל על הזמן. הבן אדם חצי שעה עורם, חפש, פתאום אומר לי, מצאתי! והוא רגל למטה. זרק לי את זה למטה, לקחתי את זה. כשהוא ירד מהסולם, אמרתי לו, אחי, כמה צריך לשלם? הוא אומר לי, אחי, אתה לא צריך לשלם לי כלום. תראה כמה הקדוש ברוך הוא השגיע. כאילו, איזה עצום זה, איזה אנשים צדיקים יש בדור. השם ייתן לו ישועה לבן אדם, לא זוכר את השם שלו, אבל הוא עזר לי. השתבח שמו לעצמי מאחורי. זה התמרים, תבין מה זה התמרים האלה. איזה...
והוא הזה, הוא עולה עם הסולם רבי אמיר, והוא זורק לשכנים, כי השכנים היו במרחק של 1.5 מטר ממנו, ואומרים לו, אחי, זרוק לי תמרים, והוא רוצה לזרוק, הוא אומר, זרוק להם תמרים מהבית. כמה תמרים יש לעץ טעות. נמשיך. אז אמרנו, מה נבלות רבי זרע, רבי הילה, אחד אמר בוש לקמרי, ואחד אמר תמרי דזיקה, זיקה זה רוח. תלן, רבי יהודה אומר כלשהו מין כללה, אין מברכים עליו. מישהו מין כללה, מאכל של מין כללה, לא מברכים עליו. בישלמה אומרת הגמרא, מסתדר לנו בישלמה, למאן דאמר בוש לקמרה, שמה, שזה תמרים ששרף אותם אחרום. ואז זה נקרא מין כללה, היינו דקרי למין כללה, כי הוא איבד כביכול את היחידות שלו. אלא למאן דאמר תמרי דזיקה, שזה תמרים שהנשיר אותם הרוח. מה עם מין כללה? מה זה מין? זה לא מין כללה? זה לא מין כללה. השערה. מה זה השערה רבי אמיר? על חומץ וגובה יפליג רבי יהודה, אומרת הגמרא. כאילו תשאיר את זה. עד לכאן. איקא דאמרי בישלמה למאן דאמר בוש לקמרי, היינו דמברכים עליהם שהכל נהיה מדברו. אלא למאן דאמר דזיקה, שהכל בורא פרי העץ מבא אלה לברוכי. מה אתה מברך על תמרי דזיקה? אני מבין בוש לקמרה, שזה החום שרף אותם, אז הם כביכול נהיו כבר כמו מים. אז עליהם כבר שהכל, אבל תמרי דזיקה, תמרים שהנשיר אותם מהרוח, ונפלו בלמטה בעץ תמר, אתה מברך עליהם שהכל צריך לברך עליהם עץ. אלא בנובלות סתמה כולי עלמא לא פליגי דבוש לקמרה. אומרת הגמרא, בנובלות סתמה זה נקרא בוש לקמרה, זה שהשמש בישלה אותם והם מברכים עליהם שהכל נהיה בדברו, ועל זה לא חולקים בגמרא. כי פליגי בנובלות תמרה, תמרה, לא קמרה, תמרה. דתנן, הקלים שבדמאי, השיטים ברימים ועוז, זרדים, בנות שוח ובנות שקמה, ורופים ורצפה, זה כל מיני סוגים של, תראה כמה דברים יש בתמר. ונובלות תמרה, שיטין, אמר רבא בר חנא רבי יוחנן, מין תאנים, רימים, קנדיו, זרדים, תולשי, בנות לוח, סליחה. אמר רבא בר חנא רבי יוחנן, דוב לגופין שלהם, לגופין נצפה, פריחה, ונובלות תמרה, בילה ורבי זה, אחד אמר בוש לקמרה, ואחד אמר תמרי דזיקה. בישלמה למאן דאמר בוש לקמרה, היינו נתניה, הכלים שבתמר, הספיקנו, בקיצר, ביארנו פה הרבה, בואו נחזור על זה עוד פעם. תחילה. מקווה שאתם אוחזים ראש איתנו, אנחנו בכוונה רצים, אנחנו צריכים לעשות סיום מסכת, אבל לאט, בתחילה רצתי עכשיו, כאילו אני באיזה כביש מהיר של כביש גאה, רבי אמיר. כל בסדר. אפשר להמשיך, רבי אמיר? כן. יש איתנו צופים, רבי אמיר? כן. יפה. תקרא רבי אמיר. אבל הנובלות, עוד פעם. רגע. אלא בנובלות, נכון? אבל הנובלות. בנובלות זה תמה? לא, אבל הנובלות עוד פעם. למעלה. אבל הנובלות, מהי נובלות? רבי זרע ורבי הילה. אחד אמר בוש לקמרה. תמרים שהשמש בישלה אותם. כן? תמרים שהשמש בישלה אותם. ואחד אמר תמרי דזיקה, זה תמרים שנשרו מהעץ. זיקה זה רוח. אז אומרת הגמרא, זה נובלות. רבי זרע ורבי הילה חלקו, אחד אומר בוש לקמרה ואחד אמר תמרי דזיקה. אומרת הגמרא תנן, רבי יהודה אומר, כלשהו מין כללה, אין מברכים עליו. למה הגמרא אומרת לנו את זה? משמע שבוש לקמרה הוא רוצה להגיד שזה מין כללה. רבי יהודה אומר שאם בוש לקמרה, שזה הנובלות, שזה פירוש למילה נובלות, אם זה מין כללה, אין מברכים על מין כללה. אומרת הגמרא, בישלמה למאן דאמר בוש לקמרה, היינו דקרי למין כללה. אני מבין שאם זה תמרים שבישלה אותם השמש, החמה, אז אני מבין שזה מין כללה, ולא צריך לברך אותם, לא צריך לברך עליהם. אלא למאן דאמר תמרי דזיקה, זה תמרים שעדיין נשאר צורתם, כמעט בסך הכל נשרו מהעץ בגלל הרוח. מה עם מין כללה? מה עם מין כללה? מה עם מין כללה? זה לא מין כללה? נשאר בחיים רבי ליאור, מה עוד נשאר בחיים רבי ליאור? לא נשאר כלום, מה התורה? מה יש? אנשים שיש להם עולם ומלואו ואין להם כלום. מה? ראו אותו קם בבוקר, יש לו וילה ברמת אביב והוא מאושר ויש לו הכל טוב, יש לו כסף בחשבון, אבל אין לו חיות. רבי ישעיהו אומר, רבי אמיר, שאדם שהוא בלי תורה ובלי קרבה לשם, מנותק מהקדוש ברוך הוא, כמו שיש ניתוק בטלפון, לפעמים אין קליטה לבן אדם הזה עם השם,
הוא אומר כביכול הבן אדם הזה הוא כבר חשוב מת. מת כבר. הוא איבד את הצלם הרוחני שלו, אין לו צלם אלוקי. הוא איבד, לפעמים מחמת כעס מאבדים, לפעמים, אתה יודע, אני כתוב, שלפעמים אדם שהוא כועס, הקדוש ברוך הוא, נגיד יש גוי שמתגייר, הוא משהו מפחיד. נגיד גוי מתגייר, מה קורה לגוי הזה? מאיפה הוא אותו נשמה? אז אומרים יהודי שכועס, מאבד את הנשמה שלו, חלק מהנשמה, הקדוש ברוך הוא לוקח את החלק של הנשמה של היהודי שכועס, נותן את זה לגוי שהתגייר. תוך כדי חיים? תוך כדי חיים. חלק מהנשמה שלו עובר לגוי, נותן לו חיות בנשמה, ואז היהודי הזה כביכול צריך להחזיר את זה עוד פעם, זאת תשובה, להצטער וזה, ואז החלק הרוחני של הנשמה שהיה ליהודי שהוא איבד אותה, הוא מחיה את אותו גוי עם הנפש והרוח שלו. ברגע שהיהודי עושה תשובה וחוזר את זה, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו את החלק הזה. אני כאילו זה היה לי רק למציאות שמקבל איזה חותמת לגוי הזה שחזר בתשובה אם וכך, יעני איזה חלק. אבל שימו לב שאדם שכועס, בורח לו פרנסה, בורח לו חיות. אני אומר לכם השבוע, לא יודע מה היה לי רבי אמיר, כעסתי קצת. אז אל תכעס, אבילו, אל תכעס יותר, אל תכעס יותר, עשיתי תשובה, היום כל הדרך מאשדוד לאשקלון עשיתי תשובה רק על הדבר הזה. אמרתי בוא שוב, איזה אידיוט אני כאילו, על מה אני כועס כאילו? מה יעזור לך שתכעס כאילו? כעסתי על משהו שהוא כאילו אין לו ממשות בכלל, לפעמים אנחנו כועסים סתם רבי אמיר, סתם, כועסים על סתם. אתה יודע, חפץ חיים היה לו איזה חברותה, שכל פעם היה אומר לו בסוף היום, בוא תגיד לי מה אני, כאילו, איך התנהגתי לנו. הוא היה פחות במידה ובקדושה שלו וביראת שמיים שלו מהחפץ חיים. והחפץ חיים לקח אותו כמו איזה ראי שלו, יעני. והוא היה אומר לחפץ חיים, היום עשית ככה, כי בכל נותן לו כאילו ללמוד על הנפש שלו, איך הוא היה. החפץ חיים היה, הכל טוב איתו, מה? אבל תראה גם החפץ חיים רצה שיבקרו אותו. מבין? איזה כיף זה שבן אדם מבקר אותך בצורה כאילו של לחזק אותך בזה, לא להפיל אותך. ביקורת בונה. ביקורת בונה, לא ביקורת אתה הורסת. אתה לא פטנר, אתה טיפש, אתה חמור, אתה זה. לא דברים לא טובים שגורמים לבן אדם. השם יעזור לנו שנזכה. אמן. אז אומרת הגמרא, אשר האיקה, מה זה אשר האיקה? על חומץ וגובה יפליג רבי יהודה. מה זה אשר? תקרא לי שם מה הפשט עכשיו. הרי אמרנו כל מין כללה, לא מברכים עליו. אלא מה דאמר, תמרי דזיקה, מה מין כללה? אז אומרת הגמרא על אשר, על חומץ וגובה זה מין כללה, כן. אומרת הגמרא, העיקר, חומץ, זה מין כללה, לא מברכים עליו. וגובה נראה בהמשך שלא מברכים עליהם, זה מין סוגים של משקים, מאכלים, לא יודע איך תקרא להם, שלא מברכים עליהם, כי זה נקרא מין כללה. אומרת הגמרא, איקא דאמרי בישלמה למאן דאמר בוש לקמרה, יש שאומרים שמי שאמר שהתמרים שמתבשלים על ידי השמש, היינו דמברכים עליהם שהכל, אלא למאן דאמר תמרי דזריקה שהכל, אתה מברך עליהם למה? מאוד פרי העץ מבא אלה לברוכי, אלא בנבלות סתמה, כולי על מלות ליבי. אם זה תמר שהוא סתם, לא חולקים על זה, לא חולקים עליו, זה ודאי בורא פרי העץ. דבוש לקמר אלינו, בסדר? סליחה, שזה לא עץ, שזה שהכל. כי פליגי בנבלות תמרה. מה זה נבלות תמרה? זה התמרים קטנים, עכשיו נראה מה זה נבלות תמרה, שהיא אומר מה זה נבלות תמרה. רבי אמיר, אתה יכול טיפה להנמיך צדיק? מחילה. מה זה נבלות תמרה? נבלות תמרה, רש"י לא אומר לנו. רבי אמיר, מה זה נבלות תמרה? נבלות תמרה. זה העץ תמר עצמו או שזה עוד סוג של תמרים? נבלות תמרה, דתנן, הקלים שבדמי. הקלים שבדמי, מה זה הקלים? הפירות שהכילו חכמים בדמי שלהם. מה זה דמי? אתה יודע מה זה דמי? דמי בארמית זה מי, כאילו אם זה מאוסר. דמי זה פירות שהם לא מאוסרים. כל פרי שהוא לא מאוסר הוא נקרא דמי. סליחה, לא. כל פרי שיש לך ספק אם הוא מאוסר או לא, אתה קורא לו דמי. פרי שהוא ודאי לא מאוסר הוא נקרא תבל. כן? פרי שהוא לא מאוסר, שהבאת אותו מהשדה, והוא לא מאוסר, הוא נקרא תבל. פרי שיש לך ספק אם איסרו אותו, קנית בחנות ירקות ואתה ספק אם הוא מאוסר או לא, ואתה בא למוכר ואומר לו, תגיד, הוא מאוסר, הפירות שלך, הירקות שלך מאוסרים? הוא אומר לך, אני לא יודע. אז יש לך ספק, אז זה נקרא דמי. מה זה דמי? דמי, כאילו, זה מה. הבנת? זה מה, אם מאוסר או לא מאוסר? זה הפירוש של דמי, זה מה. זה מאוסר או לא מאוסר? אז דתנן, הקלים שבדמי, השתים והרימונים והעוזרתים, בנות שוח ובנות שקמה, וגופנים ונצפה, כל מיני סוגים של פירות, ונצפה ונובלות מרה ושיטין, אמר רבי יוחנן, מין תאנים.
רימין, קנדי, עוזרדין, טולשי, בנות שוח, אמר רבא חנא ויוחנן, תאנים חברות, בנות שקמה, אמר רבא חנא רבי יוחנן, דובלה גופנין, שילה גופנה, ניצפה, פריחן, ובנות מרה, עד לכאן. כל זה, כל אלה, מה אתה מברך עליהם רבי אמיר? מה הוא אומר שם? שירתם מהעץ. שמה הם? בורות פרי העץ. בורות פרי העץ עליהם? אתה בטוח? בטוח לא. רגע, תקרא מה כתוב עליהם. תקרא את הפירוש של המשנה. פרי עץ הצלף, מה הוא להיות מראה? פירות של הצלף? כל זה פירות של צלף? זה תמרים שהרוח השירתם מן העץ. בסדר, זה נובלות זיקה. בוא נראה, קלים שבדמיים, פירות שהקלו חכמים בדמיים שלהם שלוקחים מעם הארץ, הם צריכים להסרם, אלו הם. השיטים, כל מה שאמרנו עכשיו זה פירות שלקחו מהחכמים, שלוקחים אותם מעם הארץ. מה זה עם הארץ? עם הארץ זה אחד שלא יודע מה זה מעשר, מה זה זה. אז כל הפירות שעכשיו קראנו אותם במשנה, קלים שבדמיים, השיטין, הרימין, העוזרדין, בנות שוח וזה, כל הפירות הללו שלוקחים אותם מעם הארץ, אין צריך לאסר אותם. אומר רש"י שאינם חשובים, השיטים שאינם חשובים ואין עם הארץ חש עליהם מלאסרן, טולשי קולמשי, שלעי גופני ענבים סטבניות, שהן קודלות בסתיו. אב הדען, אם ידוע שלא הופרש מן מעשר, שעשן גורן, העני או מי שלקטן, העמיד מהם ערימת קרי. עד לכאן. זאת אומרת, כל אלה זה פירות רבי אמיר שהגמרא מביאה מהמשנה, שיש בהם ספק שנקראים דמי, פירות דמי, בסדר? נמשיך ונאמר, דאמר רבי יצחק, אמר רבי יוחנן משום רבי אליעזר, בן יעקב, הלקט והשכחה והפאה. מה זה לקט? לקט זה שאתה הולך לשדה שלך, כן? שיבולת אחת או שתיים שנופלים לך בזמן הקצירה. אז העני בא ומלקט, לוקח אותם. שכחה מה ששכחת. לפעמים אתה שוכח הרי מה? גם הלקט שכחה והפאה, אתה משאיר את זה לעני. והפאה גם משאיר לעני. אם עשה אותם גורן, הוקבעו למעשר. אם עשית אותם גורן, שמת אותם בערימות, זה נקבע למעשר. עצם זה שדייחת אותם, סידרת אותם בצורה של גורן, אתה צריך לעשות את זה למעשר. אתה צריך לקבוע עליהם מעשר. איקא דאמרי בישלמה למאן דאמר תמרי זיקה, היינו דאחא קרי לנובלות סתמה, ואתם קרי לתמר. אלא למאן דאמר בוש לקמרה, מיתני אידי ואידי נובלות תמרה, או אידי ואידי נובלות סתמה, קשיא. תראה איך הגמרא בונה מכל השמות של הפירות האלה, תראה מה זה רבי אמיר. בישלמה, עוד פעם, אנחנו בדף מ"א עמוד א', בישלמה מסתדר לנו למי שאמר שתמרי זיקה היינו דאחא קרי לנובלות סתמה, שזה תמר שנקרא סתם, ואתם קראו לו תמרה. אלא למאן דאמר בוש לקמרה, מי שפירש שהתמרים האלה זה נקרא תמרים שבישלו אותם, השמש בישלה אותם, ניתני נשנה שזה וזה נובלות תמרה, או אידי ואידי נובלות סתמה, קשיא. כאילו הגמרא לא הצליחה להבין מה זה הסוג של התמרים האלה. האם זה תמרים שבישלו אותם השמש, זה נקרא או תמרים שעפו מהרוח. הקיצר עד לכאן למדנו את כל הדבר הזה. ממשיכה הגמרא ואומרת... ממשיך יותר מחר? לא, ממשיכים עוד קצת רבי אמיר. לא, פשוט מיכאל צריך אותי. הוא צריך אותך? טוב, עד לכאן, ברוך אדוני לעולם. לעולם אמן ואמן, נמלוך אדוני לעולם אמן ואמן, חזק וברוך. בשבוע הבא נהיה בדף מ"א עמוד א'. חזק וברוך לכולם, ברוכים תהיו, שיהיה יום טוב. יום טוב לכולם. ברכה והצלחה.